היום נודע כי בית המשפט ייתן את פסק דינו בנושא זדורוב בתשעה במרץ, עוד פחות מחודשיים. אני מבין שלך ולמאיה דעות הפוכות על אשמתו. בואו נתחיל בקטע מהשחזור של זדורוב. Она на меня посмотрела, сказала, Бен, зона, и я говорю, что, и я за ней. И ты шел прямо так рядом за ней? Не, я не так рядом за ней шел, я был от нее в 3-4 шагах. Я спросил, что я сын проститутки, она мне, вот вы, и я дернулся за ней. Она сказала, okay. чтобы я пошел вон отсюда, и все такое. И так, я взял ножом и ударил ее по горлу. Изнутри закрыл дверь. Скорее всего, изнутри. И когда я понял, что я убил человека, я попытался выскочить отсюда. Я вылазил по-всякому, смыл лезвие, убрал нож, помыл руку. Майя, угам мешахзер. את הרצח, וגם מספק מניע. היא קרא לי בן זונה, היא קללה אותי, היא העליבה אותי, ולכן עשיתי את מה שעשיתי. למה לא להאמין לו? תראה, אין ספק שאחד הדברים ככה המאוד מאוד רלוונטיים גם בבית המשפט היה השחזור וההודעה. הוא מסביר, הוא מסביר מה קרה לו אז, הוא ידע שהתיק הזה נסגר עליו, וככה הוא צריך לספק את הגרסה הזאת. אני רוצה להסב את תשומת לבך לשני דברים, אם אפשר לראות את השחזור עוד הפעם על המסך. אמנון, אנחנו נראה את השחזור, הוא עומד עם חוקרי המשטרה בתוך תא השירותים, אם ראית אפשר אותו... אפשר להריץ את זה בלי סאונד. כן, פשוט אתה רואה אותו עומד שם בפתח התא כשהדלת פתוחה. אוקיי. הרצח הזה נעשה כשהדלת הייתה סגורה. אוקיי. כל הראיות הפורנזיות מראות שהדלת הייתה סגורה. לפי איך שהוא מתאר את זה, לא יכול היה לקרוא את העניין הזה ככה. זה דוגמה אחת. דוגמה שנייה, תכף נראה. אבל ביי, אני רק רוצה אותך. זה ברור מאליו שהרצח נעשה בדלת סגורה. הרי אף אחד לא ישחט ילדה כשהדלת של השירותים פתוחה. נכון, אבל תסתכל איך הוא נמצא, ותסתכל ביחס ביחס לאסלה, איפה הוא רחוק, כן או לא. יש גם דיון שלם סביב העניין הזה, האם כתמי האדם יכלו להיות במקום שהם היו. עכשיו, שים לב, הוא קופץ, אתה רואה שהוא קופץ מעל? אז מה הבעיה בזה? הוא נותן לשוטר את הסכין שהייתה לו ביד. אם זו הסכין שרצחת איתה, אתה לא קופץ איתה מעבר לדלת הזאת? זאת אומרת, יש פה גם בשחזור הזה שכביכול הוא שחזור מדהים לאירוע שהיה, גם כמה סימני שאלה קטנים, וזה חלק מרצף ראייתי שכמובן בא לידי ביטוי במשפט החוזר. אני דווקא הייתי מתמקד יותר בהודעה, חבל שאין לנו אותה פה, ההודעה בפני המדובב. יש אותה, תכף נראה אותה. אני אשמח. תכף נראה אותה, אבל תתייחס למה שהיא אומרת. לא, רגע, שנייה, אני אגיע גם לשחזור, אבל שנייה אני רוצה לפתוח בהודעה. ההודעה זה באמת הקטע הכי חזק, לכאורה. תכף נראה אותו, בוא נחכה לראות אותו. אין שום אינטרס, טוב, נחכה לראות אותו. הוא באמת קטע חזק מאוד, אבל... השחזור, אני לא אומר שהוא חף זה, אבל ככה זה שחזורים. אני עברתי כל כך הרבה תיקים פליליים, לפעמים זה לא אחד לאחד, אבל כל מה שהוא מתאר כאן, כמעט הכל על הרצף. אפילו השופטים אומרים את זה בבית המשפט. רגע, מאיה, רגע. גליקמן, אפילו השופטים ששואלים את השוטר ככה, רגע, אבל מאיה, תני לסיים. לא ביחד, לא ביחד, אחד אחרי השני. רגע, מאיה, סיימת, תני לי שנייה לדבר. גם השופטים, את מדברת על שופטים, הנוכחים הביעו תמיהות. מצד שני, השופטים, הרי לא השתנה שום דבר מהמחוזי והעליון לגבי השחזור למה שעכשיו. וגם השופטים במחוזי, אביעד, שאלה לי אליך, שאלה לי אליך. כן. נאמר ש... אתה יודע, אחד הדברים שמחזקים שחזור או עדות או הודעה, זה שהוא אומר פרטים מוכמנים. נכון. כלומר, פרטים שאף אחד לא יודע. נכון. האם הוא חשף פרטים בוודאי מוכמנים? בוודאי, הוא חתר... איזה? הוא חשף על גבי שילדה נרצחה בשירותים. הוא חשף לגבי זה שהסכין... רגע, שהסכין והמכנסיים לא נמצאו. הוא חשף לגבי זה שאסור שיבדקו לו, שטוב שלא בדקו לו בציפורניים. כי כל מיני פרטים שחוץ ממי שרצח לא יכול לדעת. אתה נתן לי רק שלושה פרטים, הוא נתן משהו, השופט עמית לדעתי בעליון, מונה איזה 9-10 פרטים מוכמנים. גליקמן, אתה, יש לך המון המון ניסיון כבר בתחום הפלילי, בכלל בתחום המשפטי. האם ראית אי פעם זירה כזאת שלא, אין שום ראייה שקושרת את הרוצח לזירה? אז בואי אני אגיד לך משהו על הזירה. אני אגיד לך משהו על הזירה. אני חושב שעבודת המשטרה פה הייתה רשלנית לגמרי. אני טוב, מסכים, זה יש הסכמה מסכים על זה. יש הסכמה, ואני מסכים, ואני משער שאם הזירה הייתה כמו שצריך, מה היה, היינו רואים גם ראיות פורנזיות. דרך טוב. אגב, יש באמת בעיה של אותה תביעת נעל, של המחלץ האלמוני, מה שבפרקליטות קוראים לזה, שלא יודע של מי זה, שבעיניי זו חידה של מי זה, והם אוקיי. היו צריכים לבדוק את כולם. בוא נתקדם הלאה. מאיה, יש עוד קטע שבו שמים את זדורוב עם מדובב בכלא, מצלמים ומקליטים. עכשיו אני אומר לצופים, שימו לב לשני דברים.
זדורוב מדבר בשתי רמות. הוא אומר דבר אחד בקול רם, והוא אומר דבר אחר בלחישה. בדיוק. שימו לב לקטע. מאיה, איך אפשר להאמין שהוא זכאי אחרי הקטע הזה? אמנון, אנחנו ראינו עכשיו קטע של כמה שניות ברשותך? 20 שניות? משהו, לא, 40 שניות. אתה יודע שבתוך השיחות האלה עם המדובב, יש קטע אחד שלם שזדורוב אומר לו, תגיד לי איך היא מתה, תגיד לי איך היא נרצחה, איך רצחו אותה, והארתור אומר לו, אנסו אותה, רוצים להפיל עליך גם אונס, אז הוא אומר, מה? אונס? אני בחיים לא אעשה דבר כזה. איך יכול להיות? אתה בטוח שאנסו אותה? אבל זה מה שארתור מנסה להביא אותו אליו. אבל מאיה, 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 השאלה פשוטה, בן אדם... לא, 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 רגע, מאיה. להראות את ה-20... תקשיבו, יש דברים שנמצאים בתוך משקר. למה שבן אדם חף מפשע ידבר ככה, בכל רם יגיד דבר אחד... היית מגיע לבית המשפט ושומע אותו, מסביר את זה. מדגים איך הוא שחט אותה. אבל עוד פעם אני אומר לך, יש לך פה 20 שניות מבודדות ולא נמצאות בתוך קונטקסט. אבל תתייחסי לקטע... רגע, לא הוצאנו את הדברים מהקונטקסט, אלא אם כן יש לך טענה כזאת. לא, לא רק זה, הוא גם אומר לשנייה, הוא גם אומר שם, שוב, כמו שאמרתי קודם, על הקטע, כמו שאתה אומר, הוא לוחש. על הקטע עם הציפורניים, הוא בטוח שלא ימצאו את הסכין ואת המכנסיים, הוא אומר את זה לארתור בהודעה שלו. הוא נורא יודע, הוא נורא מדויק, הוא יודע בדיוק מה קורה. ארתור אומר לו שהולכים להפיל עליו את התיק. רגע, בואו נשמע את מאיה, תן למה לדבר. ארתור אומר שהולכים להפיל, אומר לא, הולכים להפיל עליך את התיק, אתה צריך להביא משהו, אתה צריך לתת להם משהו כדי לקבל עונש מופחת. זה מה שהוא מבין, והוא מתחיל ממש לבנות את הגרסה שלו עם ארתור. אני יודע שאם היו אומרים לי דבר כזה ולא הייתי עושה כלום, הייתי אומר לו, תחפש את החברים שלך. גליקמן, בשלב הזה המשטרה כבר אמרה לו שיש ראיות פורנזיות נגדו. בן אדם ידע שסוגרים עליו לגמרי. משוכנעת ב-100% שזדורוב לא רצח את העירה? לא, אני לא משוכנעת ב-100% שזדורוב לא רצח את העירה. אני משוכנעת שיש פה ספק סביר. זה מה שאני חושבת. ואתה, לך אין שום ספק? לי, למיטב, שוב. תראה, היו כל... רגע, בוא, אני אקשה עליך. א', היו המון פשלות. ב', באמת, מאיה צודקת. תא שירותים מלא, תביעות רגל מוזרות, שערות של כל מיני אנשים. אז אני אסביר, אמנון. וראיות שנפסלו. וראיות שנפסלו. ורק ראיה, ורק שום דבר פיזי של זדורוב, אין. בגלל זה אני אומר, עבודת המשטרה הייתה רשלנית לגמרי, ובגלל זה הזירה נראית ככה, ובעיניי, למרות כל זה, אין ספק סביר, ובעיניי זדורוב צריך להיות מורשע. תגידו, אני רוצה לשאול עכשיו את שניכם, אתם יודעים, כל יום נרצח פה מישהו במדינה, למה הרצח הזה כל כך תפס אותנו בבטן, שלכל אחד במדינה יש עמדה, לכל אחד יש רגשות עזים כלפי המקרה הזה? אני חושבת, אמנון, שזה באמת, אתה יודע, כמו שאתה בטוח שאתה יודע את זה, האלמנטים של הסיפור, יש פה ילדה, נערה בת 13, שנרצחת בתוך תא שירותים, בתוך בית ספר, יש פה עולה חדש, או איש שהגיע מהאוכלוסיות המוחלשות יותר, שנכנס לכלא, כן הודה, לא הודה, כל השתלשלות הפרשה הזאת, עבודת המשטרה, כמו שגליקמן אמר, שהייתה בעייתית, ושם התחילו כל התיאוריות האלה להירקם, ולדעתי זה הצית את כל זה, יחד עם הרשתות החברתיות, זה פשוט היה בלתי נמנע. אז מה היה די אמרת, מה שאני חושב, א', באמת הסיטואציה... הנה, אתם מסכימים על משהו. לא, היה ילדה שזה, ב', אל תשכח שאז ב-2006, זה לא כמו היום. היום באמת כל יום יש רצח. אז זה היה הרבה פחות. הדמיון שזה באמת העבודה הרשלנית שניפחה פה תיאוריות קונספירציה שמעולם שמעתי, התוכנית סלש של אמת שאין ספק שהוסיפה לקונספירציות, ולכן הכל, זה מה שאתה יודע, הסרט הוא ליהודי טוב, שחלילה, אני אומר את זה בציניות, כי יש פה עדיין קורבן. ניפגש בתשעה במרץ. ניפגש בתשעה במרץ, שאלו נהיה שמיה. בהחלט.